טוב, אז זהו, יוצאים לדרך. מי שמכיר אותי, יש לכם יום של עבודה פה, כן? אז אתם, מקווה שאתם מוכנים. אנחנו לא באנו רק לשבת ולהקשיב וזה, באנו... אז למה wisdom? אז חשבתי שפשוט נתחיל את ההרצאה וקבל את התשובה. למה wisdom, אוקיי? אז בעצם השאלה שאני שואלת בהרצאה שלי זה מה משותף לבודה, לנביאי ישראל, למיסטיקנים ולחזיתות מדעי החיים, והייתי גם מוסיפה לפה עוד הרבה מאוד תורות ומרחבי wisdom אחרים. ובכוונה עשיתי כאן מסך שחור כדי שתוכלו לדמיין כל אחד למה אני מתכוונת שאני אומרת, למה אנשים וחברות אדם נלכדים בדפוסים הרסניים, ואפשר לדמיין כרגע מי הייתם שמים פה בתמונה, אבל אז אני ככה גם מזמינה לעשות את השיפט ולהפנות את המבט גם לעצמנו, ובעצם לראות אלא אם כן אנחנו, הבודה כנראה שלכל אחד ואחת מאיתנו יש איזשהו זירת חיים שבו אנחנו יכולים להילכד בדפוסים שלא עושים לנו או לסביבה שלנו, לא תומכים בנו בסביבה שלנו. והנקודה זה שזה לא מחסור במידע או ב-IQ, אלא המסר שאני רוצה להעביר פה זה שזה בעצם מאפיין מובנה של התודעה, ואם נבין את זה, אז אני חושבת שאנחנו נוכל מאוד להתקדם. אז התודעה האנושית, ואני בכוונה לא אומרת מוח, כי אני חושבת שאנחנו כולנו כבר מבינים היום, גם חוקרי המוח, שאנחנו לא יכולים להישאר רק במוח, אלא שאנחנו מדברים היום ככה על המפגש של המוח ומערכת העצבים עם העולם, עם הגוף, גם עם העולם הפנימי וגם עם כל מרחבי ומימדי העולם שלנו. אז בואו נדבר רגע, ככה נקרא לזה המיינד האנושי, התודעה האנושית. אני חושבת שהפרדיגמה היום המובילה זה שאנחנו מבינים שהתודעה האנושית היא בעצם מכונה של ניבוי רלוונטיות. בעצם היא לא רק מנבאת מה יקרה, אלא היא גם מנבאת מה יהיה חשוב, ולפי זה מכוונת את תשומת הלב ואת הכוונה ואת הפעולה. ועכשיו אני מה זה מתלהבת מהננו בננה הזה. עומר מנסה לשכנע אותי כבר הרבה מאוד זמן, ואני עד עכשיו, אבל האמת שיש דברים שאני לא יכולתי לצייר לבד, בטח לא בפאורפוינט. בואו ננסה להבין את הסיפור הזה של התעתוע, אוקיי? אז בואו נתחיל עם זה שאנחנו מבינים שהעולם מציף אותנו במידע אינסופי, ואם כל דבר יהיה לנו חשוב באותה מידה, אנחנו פשוט נקרוס, מערכת העצבים שלנו תקרוס, אנחנו צריכים לסנן. ולכן בעצם מה שמערכת העצבים שלנו עושה מרגע לרגע לרגע, זה כל הזמן מנסה לענות על שאלה, מה חשוב עכשיו? מה הכי חשוב עכשיו? ובעצם אפשר להסתכל, וסליחה ככה לאלה שלא אוהבים, שלוקחים את הדברים הכי ככה, לא יודעת אפילו לקרוא לזה, אפילו המילה אני לא רוצה לקלקל, אבל באמת התודעה האנושית והחוויה שלנו בעולם, וקצת מכניסים אותם למין שפה כזאת ולתוך מסגרות, אבל זה התפקיד שלנו פה באקדמיה. התפקיד שלנו באקדמיה זה לפעמים לייצר מסגרות ומסגרות חשיבה, אז אני מתנצלת מראש, אבל בעצם אפשר להתייחס לתודעה שלנו כאיזושהי עדשת סינון ומיקוד שדרכה אנחנו פוגשים את העולם, ושדרכה בעצם כל הזמן יש החלטה מה באמת בולט ומה חשוב ולמה צריך להביא קשב, ועומר ככה רמזה לזה, שהיא מדברת על איפה העיבוד שלנו נמצא, של הקשב, והעדשה הזאת במצב בריא היא דינמית, והיא מעוצבת מרגע לרגע על ידי כוחות מנוגדים שצריך לאזן אותם. ואם ככה נגיד אותם ממש ככה בצורה מאוד ככה גסה כזאת, כי ברור שזה לא 4 כוחות, אלא יש הרבה יותר, אבל קודם כל אנחנו צריכים להיות יעילים, אנחנו צריכים להיות בפוקוס, לדעת איפה אנחנו רוצים לשים את הפוקוס שלנו, והדבר הזה קורה בזה שאנחנו מתבססים על ידע קודם ומודלים פנימיים שמגיעים מכל הניסיון חיים שלנו ושל אחרים שפגשנו, כל הספרים שקראנו, כל מה שחווינו, ואנחנו משתמשים בידע הזה בשביל להיות יעילים, לא היינו יכולים לנהוג אם לא היינו יכולים להשתמש ביכולת הזאת. מצד שני, כן, יש עוד כוח, והכוח הזה זה הצורך כל הזמן לנסות דברים חדשים, לראות, לחקור, להרחיב את הקשב,
לראות מה עוד יש שם בעולם שאולי יותר חשוב ממה שאני כרגע חושבת שחשוב. היכולת הזאת להפנות את הקשב בגמישות, היכולת הזאת לחפש דברים שמפתיעים אותנו, כן? אז זה ככה שני כוחות מנוגדים. ויש לנו גם עוד כוחות, כמו למשל הצורך לעשות זום אאוט, ולהיות מסוגלים לראות את התמונה הכוללת ולהתחבר ככה לעולם כשאנחנו חיים בתוכו, ומצד שני הצורך לזום אין והיכולת לנו לראות את הפרטים ולעשות הבחנות. והכוחות האלה שמושכים לכל הכיוונים הם בעצם ככה מייצרים פה איזשהו מין עדשה כזאת שמשתנה ודינמית, כן? ונוצרת מרגע לרגע, ומרגע לרגע עונה לשאלה מה חשוב עכשיו. ובריאות וחוסן זה המצב הזה של העדשה הזאת היא גמישה ומשנה צורה, ומאפשרת לנו, בגלל שהיא כזאת גמישה ומשנה צורה, להתקרב מרגע לרגע למציאות כמה שאפשר לעולם האינסופי הזה, שאין לנו שום דרך לקלוט אותו בבת אחת. ובאמת חלק מהמחקרים של עומר ושל אחרים במעבדה שלנו ושל שירן, זה באמת לנסות להתחיל ככה לגעת ביכולות האלה של העיבוד הגמיש הזה. אז מה זה למידה? למידה בריאה זה כשאנחנו הולכים לעדכן את המודל, כלומר יש לנו, אם אתם תסתכלו ככה, יש לנו את ה-assumptions, ה-beliefs שלנו, סליחה שזה לא בעברית, אבל ננו בננה עוד לא יודעת לכתוב בעברית בלי לעשות בלגן. אבל יש לנו את ההנחות שלנו ואת ההשערות שלנו על העולם, כן, הניבויים שלנו על העולם, ואנחנו כל הזמן מקבלים מידע חדש, וכאשר יש פער בין מה שאנחנו מניחים ומנבאים על העולם לבין המידע החדש, זה מצב של הפתעה, אוקיי? אבל במצב הזה, הפילטר הזה שאומר מה חשוב עכשיו ועל מה אני צריכה להתמקד עכשיו, הוא בעצם נכנס לתמונה ואומר האם הדבר הזה הוא באמת חשוב, ואם כן, אז הדבר הזה עובר הלאה לעדכן, לעשות update של האמונות שלנו וההשערות שלנו על העולם, ואם הוא לא חשוב לפי הפילטר, אז אנחנו מתעלמים ממנו. אוקיי? ובעצם זה מנגנון די גאוני, כי אין שום דרך אחרת להיות בתוך עולם אינסופי ולשרוד בתוכו, אם אנחנו לא יכולים לעשות את התהליך הזה, הגמיש הזה מרגע לרגע. אבל כמו שהמנגנון הזה, כמה שהוא גאוני, הוא גם, יש לו גם מצב כשל קטסטרופלי, אפשר לחטוף אותו, הוא יכול להיחטף. ולדבר הזה אפשר לקרוא עיבוד טפילי, parasitic processing. כלומר, יכול לקרות כשאנחנו תחת איום, כשאנחנו מתמודדים עם טראומה, או אחוזים על ידי התמכרות, או תקועים באידיאולוגיה, או בתיבות תעודה, אז בעצם העדשה הזאת מתקשחת, ונעשית לא גמישה, ובעצם פעולת האיזון הזאת נעצרת, ובעצם אנחנו יכולים להיכנס למה שנקרא ספירלה קטלנית, שבעצם פסיכולוגים קוגניטיביים מיפו את זה, כמו למשל הטיית האישור. הטיית האישור זה שאנחנו בעצם מפסיקים לנסות לעדכן את המודלים שלנו, ואנחנו מנסים להתאים את כל מה שקורה בעולם לתוך המודלים הקיימים, בלי לנסות לשאול את עצמנו אם המודלים האלה אולי בכלל לא מעודכנים יותר. או שאנחנו ממסגרים את העולם באופן שגוי ושמים זום אין על הנחות יסוד מסוימות, שאולי כבר מזמן לא נכונות, כמו הכל מהווה איום, או קבוצה מסוימת כולה מהווה איום, או אם זה ברמה אינדיבידואלית, אני חסרת ערך. ובעצם קורה כל הזמן הרבה מאוד הצדקה עצמית ובעצם ניסיון לתרץ את מה שקורה דרך ההשקפה הנוקשה הזאת. והדבר הזה הוא לופ מאוד הרסני, ובעצם לופ שבעצם חוטף את הכוחות האדירים של התודעה שלנו, ללמוד, לעדכן, לנסות לשער ולנבא את העולם, ובעצם חוטפת את זה, ובעצם אנחנו נכנסים לאיזשהו לופ פנימי כזה, שבעצם יכול להרוס את החיים שלנו ואת החיים של אחרים. והנקודה שזה לא באג, זה פיצ'ר. אוקיי? זה פיצ'ר. כלומר, אותו מערכת יכולה לייצר ספירלות שנפתחות אל העולם ומתרחבות, ויכולה גם להיכנס לתוך לופ
שנסגר על עצמו. ואנחנו בעצם לא היינו צריכים את מדעי הקוגניציה של המאה ה-21 לגלות את הפיצ'ר הזה. כי כשמסתכלים בראייה קוגניטיבית על ההיסטוריה האנושית, אפשר להגיד שבעצם בני אדם חשו בהיתקעות של התודעה הזאת, בכאב הזה של מה קורה כשנתקעים בתוך הלופ הזה. ובעצם אפשר להגיד שהבודה והנביאים והפילוסופים היווניים והסטואים והנוצרים והמיסטיקנים, ובעצם כל פעם, כן, וחלק גדול מהם צצו או פיתחו, ככה התפתחו בעקבות משברים גדולים שגרמו לאנשים להרגיש שהם לא מצליחים להבין את העולם, לא מצליחים להבין מה קורה. והם בעצם, לא אמרו את זה בשפה הזאת, אבל הם בעצם הרגישו את המנגנון הטפילי הזה, והבינו שהסבל זה לא איזה מזל רע, אלא שיש פה, שזה משהו מערכתי שיושב על איך שהקוגניציה, איך שהתודעה שלנו עובדת. ובעצם פיתחו במהלך השנים מה שאפשר לקרוא לו פסיכוטכנולוגיות, סליחה על השפה הקצת טכנית, אבל בואו רגע נהיה עם זה, כן? כי אנחנו כנראה נצטרך לקחת את השפה הזאת אם אנחנו רוצים להתקדם קדימה. כל מיני פסיכוטכנולוגיות לשבור את הלולאה. למשל, מיינדפולנס משבש אוטומטיות של המסגור השגוי, כן? הוא יוצר מרווח בין גירוי לתגובה, מפנה קשב לאיך העדשה עובדת, קשב לקשב, כן? מאמן גמישות קשבית, מפתח השקפה אתית, אני מדברת על המיינדפולנס שמגיע מהבודהיזם, או תשאול סוקרטי שמכריח את המסגרת הנוקשה לבחון את הנחות היסוד שלה שלא נבדקו. כן, זה הרבה עבודה פילוסופית. או הביקורת הנבואית, כן, שבעצם זעזעה את המערכת, וכדי להוציא אותה מהאגוצנטריות, כן, כקבוצה, כחברה, מהאגוצנטריות, על ידי אימות עם משהו גדול ממנה, והתחברות להשקפות שקשורות לטוב, לטוב ולפתיחה של הלב כלפי האחרים, כן? גישה אתית. והמיסטיקנים שבעצם צצו אחרי שהאימפריה הרומית התרסקה, ואנשים איבדו באמת אמון במערכות, הם איבדו אמון בסיביליזציה, כן? קצת מזכיר את אולי מה שקורה לנו, והם פיתחו יכולות לשנות את הקשר של אדם עצמי, תודעה, עולם, לצאת מהאגוצנטריות, ועושים הרבה דגש על הקשר, קשר עם אחרים וקשר עם הדבר הגדול, כן? אז זה דוגמאות, ואפשר לקחת עוד הרבה מאוד דוגמאות אחרות. אז בעצם אפשר להסתכל על מסורות החוכמה כאיזה מעבדות R&D, כן? שעוזרות לנפץ את הספירלה האדומה הזאת ולהחזיר את הגמישות. אז התנועה בין תעתוע לתבונה, מה היא? היא בעצם היכולת להשתחרר שוב ושוב מהעיבוד הטפילי והנוקשה ולהעמיק ולהגמיש את העדשה של מה שחשוב. וכשזה קורה, אז אחד מהאינדיקציות שזה שיש יותר חופש מהשקפות מקובעות, ולנוע בין זהויות, יש יותר חופש לנוע בין זהויות בצורה אדפטיבית, היכולת להשתחרר מהתמכרויות, לב קשוב ומותאם למציאות ולצרכים של אחרים ואחרות, ראיית המציאות בבהירות יותר גדולה, ויותר חוויה של להיות בבית בעולם. וההצעה היא שכאשר אם אנחנו נבחן ונתבונן בפרקטיקות של מסורות חוכמה קדומות ומודרניות, כמו למשל פרקטיקות של פסיכואנליזה, אנחנו ככה קצת נדבר על זה תכף, אנחנו אולי נוכל להתקדם קדימה. קודם כל אנחנו צריכים לשחזר מטרות של פרקטיקות שאולי עושים אותם, אבל כבר לגמרי פספסו את המטרה של השחרור מהעיבוד הטפילי. במצב הנוכחי, עם הטכנולוגיות המאוד מאוד, ככה, השינוי הטכנולוגי המאוד משמעותי, אנחנו כנראה צריכים הרבה יותר מפרקטיקה אחת. אנחנו צריכים אקולוגיה שלמה של פרקטיקות, אנחנו נצטרך שיתוף פעולה של מסורות חוכמה, אנחנו צריכים אולי שפה משותפת, ואולי זו יכולה להיות בסיס לשפה משותפת שתאפשר חיבור ושיתוף פעולה בין מסורות חוכמה. ואני גם רוצה להציע שזאת אפשרות להסתכל על הרבה מאוד קהילות שמסתובבות פה
במקום רק מעיניים פוליטיות וסוציולוגיות, ואפשר גם להסתכל מנקודת המבט הזאת, של איך הן תורמות לסל הפרקטיקות. ושאלות דחופות, כן? מה התפקיד של תרבות, ומה התפקיד של שפה, וסטיבן ג'נקינסון שהיה פה עד אתמול או שלשום, דיבר כשהוא הגיע הוא אמר, שפה היא עסק עוצמתי, השפה היא זו שיוצקת את הכישוף, כן, מטילה את הלחש, והיא זו שמסוגלת להפר אותו, והוא דיבר על החשיבות של המשוררים, ואנחנו ככה קצת ניגע במשוררים, יהיה לנו גם משוררים פה היום, אבל אני גם רציתי, לא אמרתי לו את זה, אבל רציתי להגיד, האמת שאמרתי לו את זה, עכשיו אני נזכרת, שאחר כך פגשתי אותו, אחר כך אמרתי לו את זה, שזה גם התפקיד, שהסברתי לו למה אנחנו עושים פה יום עיון, אמרתי לו, כי זה גם התפקיד של המדענים, גם התפקיד שלנו לייצר את השפה המדעית, שמה לעשות, אנחנו חיים במערב, והשפה המדעית היא שפה שאנחנו מדברים אותה, שמאפשרת המשגות שקשורות לאיך אנחנו מדברים חוכמה, וג'ודית, thank you very much for coming at these times and supporting the ability to create a language, כן? אנחנו שפה, מה התפקיד של חינוך, כן? אם אנחנו מבינים את הלופים, את העיבוד הטפילי הזה, מה התפקיד של החינוך בשביל לעזור לאנשים לא ליפול לתוך הלופים האלה, מה התפקיד של הכשרת מנהיגים, ומה התפקיד של העולם העסקי, כן? כשאנחנו היום מדברים על AI שהולך כאן ככה באמת לערער עולם עסקי שלם, מה התפקיד של הוויזדום בתוכו. אז בזאת אני מסיימת, ואני חושבת שעכשיו הבנתם למה אנחנו עושים את זה, ולמה אני חושבת שלדבר על וויזדום, ולדבר אותו בתוך האקדמיה, זה חשוב בשביל להוסיף לנו עוד מילים ועוד שפה, ועוד יכולת לחשוב איך אנחנו מפתחים דברים, ומהדקים את הדברים שאנחנו צריכים בשביל שנוכל לקדם וויזדום לתוך החברה הישראלית, שבאמת כל כך צריכה את זה דחוף. אז ככה, בזה אני מסיימת את ההרצאה שלי.